אפשר עוד מעט, כי הם פשוט הם באמת אכלו מלא. כן. תסתכלי, את מנפחת את הבלון? תנפחי, תנפחי. יופי. איזה גאון. אמא, אמא. אמוש, תשירי שיר. יופי, איזה שיר יפה את שרה לנו. שוב, תשירי שיר. לא, עכשיו מרגישים את זה. בגלל שהיום הוא היה יותר חם. תשירי, תשירי שיר. תמשיכי. זה לא מספיק קר, זה נכון. כן, יש לו משהו, נכון? איזה יופי של שיר. צריכים חדרה או אפשר את ההמלצות של ה... תנקו קודם את... איפה הפילטר?